שלום לכולם, שנה טובה וחג שמח. אנחנו נקרא בפרשת התורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. האם יש קשר בין החלק הראשון של הפסוק לחלק השני, לקחת ארבעת המינים ולשמוח לפני השם? הירושלמי מביא בזה מחלוקת. יש מי שאומר שזה שני דברים נפרדים, יש מצוות ארבעת המינים, ויש מצוות ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. איך שמחים לפני השם? בהקרבת קורבנות, באכילת שלמים. אבל הדעה שנפסקה להלכה, שזה היינו הך, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ אבות וערבי נחל, איתם ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. זאת אומרת, לוקחים את ארבעת המינים ושמחים איתם בבית המקדש. בבית המקדש בחג הסוכות יש הרבה מצוות, חוץ מניסוך המים, ערבה, יש את חבטת הערבה שהייתה במקדש, ניסוך המים. יש גם את המצווה להקיף את המזבח בארבעת המינים. העניין הוא שחזן אומרים שהאתרוג דומה לאדם שיש בו גם תורה וגם מעשים טובים. הלולב, רק אחד מהם, הדס רק אחד מהם, ערבה, אין לא תורה ולא מעשים טובים. אפשר לומר אולי גם כן שזה מרמז כנגד האדם עצמו. יש אדם שכל כולו לשם שמיים, גם התורה שלו וגם המעשים טובים שלו, הכל לשם שמיים, הוא כמו האתרוג. ויש אדם שהוא כמו לולב או כמו הדס, שיכול להיות שהוא מתכוון לשם שמיים, אבל הוא גם מכניס נגיעות אישיות. לדוגמה, הוא נותן צדקה והוא מתכוון בליבו, מתגאה בליבו על זה שהוא נתן צדקה. ויש אדם שכל מעשיו הם רק להנעת עצמו, הוא דומה לערבה. בבית המקדש אנחנו סובבים את המזבח, מקיפים את המזבח, ובעצם מכריזים לפני הקדוש ברוך הוא שכל מעשינו, גם אלה שלכאורה יש בהם נגיעות אישיות, גם אלה שכאלה לכאורה זה נראה שהאדם מתכוון רק לטובתו, הכל הוא לשם שמיים, הכל לשם הקדוש ברוך הוא, ובזה אנחנו שמחים לפני הקדוש ברוך הוא. ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. אז שנזכה לשמחה בחג הזה ובכל השנה כולה. שבת שלום, חג שמח.